ברוכים הבאים לסרטון ההדגמה. כך תשתמשו בטסט אנד דרייב ב3 צעדים קלים ופשוטים. שימו לב שיש לבצע את הבדיקה כ-20 דקות מרגע שתיית האלכוהול האחרונה. שלב ראשון, ההכנה. החזיקו את הבדיקה בין שתי הידיים ולחצו על שני מכסי המגן הלבנים בצידי הבדיקה עד להרגשת קליק. ודאו שמדבקות האלומיניום משני צידי הבדיקה נוקבו. שלב שני, הנשיפה. נשפו בצד עם החיצים למשך 10 שניות. לאחר 10 שניות יש לחזור על הפעולה שוב. בשלב זה תרגישו התחממות. זה אומר שהבדיקה התחילה. שלב שלישי, התוצאה. לאחר 2 עד 4 דקות תופיע התוצאה בחלון השקוף. אם הצבע הוא לבן ועומד על 0.0%, הנהיגה מותרת לכולם. אם הצבע הוא ורוד ועומד על 0.2%, הנהיגה אסורה לנהגים עם ותק של פחות משנתיים או נהגים מקצועיים. אם הצבע הוא אדום או בורדו ועומד על 0.5% ומעלה, הנהיגה אסורה לכולם. טסט אנד דרייב. לא נוהגים לפני שבודקים.